רביעי במרץ 2012, יום ראשון של השבוע, שעת אחר הצהריים בחוף קבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. לאחר כמעט קרוב לשבוע עם מזג אוויר סוער וחורפי, מזג האוויר מתחיל להתבהר, מעונן חלקית עד בהיר, ממטרים ספורים, הרוח עדיין חזקה במהירות של 25 קשרים דרום מערבית, והים מבולגן עם גובה גלים של מתחת למטר אחד. החל ממחר יום שני, טמפרטורות התחילו לעלות, מזג האוויר התבהר, גובה הגלים בשעות הבוקר צפוי להיות כ-60 סנטימטרים, אבל במגמת ירידה, מומלץ ללכת ולגלוש כמה שיותר מוקדם. עד יום חמישי לא יחול שינוי ניכר בתנאי מזג האוויר, הטמפרטורות ימשיכו לטפס, רוחות מזרחיות הצפוניות קלות במהירות של 10 קשרים, ובים יהיו זרמים נמוכים מאוד עם תנאי גלישה, אם בכלל, סופר גבוליים. במהלך הימים הסוערים, הים פלט הרבה מאוד אשפה ופסולת, כוח הגלים הרב גם הביא לקריסה נוספת של המצוקים. הים חרץ בתוואי החוף וחשף הרבה מאוד צלעים. נגרם נזק רב לתשתיות כמו נפילת הגדרות שעמדו על סף המצוק ובסיסו של מבנה הסוכה הלבנה בחוף גוטה. עד כאן להפעם, לסקירה ולתחזית. המשך שבוע טוב לכולם. להתראות.